שלום לכולם, כאן צלם ים ואתם צופים בשידור מיוחד ממבצע ניקיון החופים המשותף של יוזמת הניקיון צבע ירוק וצופי אשקלון שבט נמרוד. יום שלישי, הראשון ביוני 2010. יעד המבצע הוא החוף שנמצא בין דלילה לחוף הדתיים החדש. החוף מלוכלך עד מאוד ומוזנח והוא זקוק לניקיון יסודי. לשם כך באו לעזרתנו שבט הצופים. הרחבה של דלילה הייתה מקום המפגש עבור 100 ילדים, המדריכים והחניכים שבאו לתת מזמנם וממרצם לנקות את החופים. לאחר תדרוך קצר חילקנו שקיות וכפפות ומיד ניגשנו לעבודה. כל מדריך לקח את הגדוד שלו, חילקנו אותם לגזרות, הגזרה הצפונית הקרובה לכפר הדייגים הישן והמוזנח, הגזרה הדרומית הקרובה יותר לחוף דלילה, והגזרה המערבית ליד קו המים על ידי גדודים נוספים. המבצע שלנו ערך כשעה עם הרבה מאוד כיף ושמחה. הצלחנו לאסוף מפגעים סביבתיים רבים, הרבה מאוד לכלוך והשפעה. סך הכל למעלה מ-50 שקיות מלאות בהשפעה, בהחלט הצלחה מרובה. את החוף אותרנו נקי מכל רבב. הפעילות היזומה של המבצע לא הייתה מתאפשרת ללא נכונותם של שבט הצופים והמדריכים לבוא לעזרתנו ולהראות את זיקתם אל החוף ואל הים ולשמירה על איכות הסביבה. ברצוני להודות לכל המתנדבים והחברים שלקחו חלק במבצע המיוחד הזה. אתם מהווים דוגמה ומופת לאיך שאנשים צריכים להתנהג, לכבוד שהם רוכשים לטבע, לחברה, לסביבה. תודה רבה לשבט הצופים, תודה רבה לחוף נקי על השקיות והכפפות, תודה רבה גם למתנדבי יוזמת הניקיון צבע ירוק. מבצעי ניקיון החופים ימשיכו בכל עונת הקיץ. אנחנו מזמינים אתכם להשתתף, להצטרף, לבוא ולנקות איתנו את החופים, לשמור על הסביבה. עוד פרטים באתר צלם ים, streamer.co.il, ובקבוצה שלנו צבע ירוק בפייסבוק. אז עד המבצע הבא, נא לשמור על הניקיון, ואל תשכחו, הכדור בידיים שלנו. להתראות.